אומרים חז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כוונת חז"ל זה על הנקודה הזאת, שהבעל תשובה מעיד מתוך המקום, מתוך שהוא כן חווה את חוויית הרע, והוא מעיד שאין פה כלום, לכן תיקונו, התיקון שהוא עושה זה יותר גדול מהתיקון של הצדיקים. זה עומק דברי חז"ל. מעניין, כדאי לראות את זה בגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדיק ת, עמוד א', זה מובא שם גם כן, המאמר הזה של חז"ל. מקום שאת בעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, ושם אומר, רש"י אומר, מה זה המקום של בעלי תשובה? רש"י משם מסביר מה זה המקום של בעלי תשובה. אומר רש"י, רש"י אומר בלשון הזאת, ואין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם של הבעלי תשובה. אם אדם הולך בדרך הזאת להעיד, להעיד את העדות הזאת, אז הוא עושה את התיקון הכי גדול לנחש. בתור זה גם נבין עוד נקודה אחת בזה, שהרבה פעמים שמתקרבים לרבנו, אז אדם ברוך השם, היה פעם, פעמיים, מתחיל לקבלים, מקבלים אורות, מקבלים חיות, הצדיק יכול להשפיע על האדם. אז הרואים הרבה פעמים, אחרי שנה, שנתיים, שאדם כבר הולך בדרך של הצדיק ומקורב לצדיק, אדם מרגיש שזהו, בפרט אם כמה חודשים הולך טוב, הוא קם בנץ ו... וקצת מרגיש אור של תורה, אז הוא כבר שכח בכלל שיש יצר רע בעולם. ואחרי תקופה פתאום קורה איזה מצב, פתאום אדם קם בבוקר, לקחו לו את הכל. פתאום הוא אומר, הוא מחפר הרון, מה קרה פה? מה זה, אולי זה, יש לי פיצול אישיות, אני שלושה חודשים, הצדיק הכי גדול באזור. ופתאום אני, והוא אומר, מחפר אבון, אני לא יודע אם יש גוי קרים תאוות ושמשוגעות כמו שלי. איך זה יכול להיות הדבר הזה? אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, זו נקודה מאוד עמוקה. אומר רבי נתן, כשאדם מקבל את הנקודה של החיות, של הקדושה מהצדיק, אז הצדיק בעצמו חוזר ומוריד אותנו. מדוע? מכיוון שככל שאדם יותר קשור עם הצדיק, אז הקדוש ברוך הוא רוצה את העדות הזאת שהוא יעיד לו עוד פעם ועוד פעם. מתהווה הקדוש ברוך הוא לתפילתם של ישראל. שכל פעם, הוא יודע, שאנשי הצדיק יעידו תמיד, אין פה כלום. מורידים את האדם בחזרה לאיזה מקום לא טוב. אז מי שקשור עם הצדיק, מה הוא עושה? הוא מתחיל לצעוק צעקות מעומק הלב, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה. אז עוד פעם הוא ממשיך את התיקון הזה של הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו. לכן זה חוזר חלילה. חוזר חלילה. אז יש מקום, כולנו מבינים שרבנו אמר, תכלית הירידה עלייה. למה אדם יורד כדי לעלות? זה דיבור נכון. יש מקום שרבנו אומר, תכלית העלייה ירידה. למה אתה עולה? כדי שתוכל לרדת יותר טוב. מה הכוונה לרדת יותר טוב? שתוכל לצעוק עוד צעקות חדשות מהירידות שאני אביא עליך, אומר הצדיק. אז זה, כל זה, זה נקרא התיקון של הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו.